נשאלת השאלה, מה הלו"ז? מה קורה? נשאלת השאלה, מה נסגר? נשאלת השאלה, מה המצב? אתמול פרסמתי ידיעה שאינה שקרית, והיא שנלך להוציא עזרת השם שני קאברים, אחד של די פרפל ואחד של מאיר אריאל, והם התווספו לקאבר שהוצאתי של איין דה סקאי. מטרתם של שלושת השירים הללו אצלי, כן? ברמת ההפקה, ולעשות שירים שהגדרתי להם זמן עבודה מסוים, ויש שם הרבה בחירות שמתפספסות וכל מיני טעויות מוזיקליות שאני מודע להן, והעניין הוא רק להוציא אותם ברמה של, יש ציורים של אבסטרקט ששואלים איך אתה יודע שציור גמור, או עם ציור גמור. ככה זה גם אני חושב בהפקה של שירים, כמו שאני חושב, שיש עליו שזה גמור, שהאסנס שם, שמה שהיית צריך נמצא שם. וזהו, וזה הפרויקט תם. וככה אני מתייחס גם לשני השירים של די פרפל ושל מאיר אריאל. ולמה אני עושה את כל ההקדמה הזאת? כי חשוב לי שתדעו את זה. מה שנקרא, אוי, חשבתי אולי לארגן איזה הופעה בקרוב. נשאלת השאלה איזה הופעה לעשות, רק עם גיטרה אקוסטית או חשמלית, אוי, או עם להקה בסטופים חשמלית, אוי. לבין שני האויים האלה אני צריך לראות אם להביא את השירים השקטים, האינטימיים, אוי, או לשיר את השירים הקצביים, או זה וגם זהו. אז אני מקווה שהקאברים ייצאו בקרוב. לא בדיוק קאברים, קאבר זה גרסת כיסוי. היום האינטרפטציה שלי להגיד את ה... עכשיו, דבר שחשוב מאוד, אני לא מאלה שגדל על די פרפל. יש משהו בלעשות שיר שאתה מכיר, אבל אתה לא מחובר אליו רגשית. יש... תופס שם איזשהו משהו. אז זאת בעצם המטרה שלי בהפקה הזאת של השירים האלה, מה שנקרא אויה. עכשיו בקשר לה אויה, תדעו לכם שלהגיד אויה פעמיים ביום זה משדרג לך את החיים. אני כמו הכל אומר אויה פעמיים ביום, או זוכה לבחינת מה נשמע ולבחינת מה שלומך. זהו, אני מחזיר את השידור לאולפן האויה, כאן בארץ זבת חלב ודבש, מתחת לעץ הזית. אני חמוש במשקפיים, אויה.